בדיוק. כן, תתחיל. רגע, אל תלך. אז זה עכשיו חברה משלם שלך או מה? מה? חברה משלם בשבילך? לא משלמים לי כלום. זאת התאונה השנייה מהבוקר, תראה מה עשיתי בדלת בבוקר. פתח את הדלת, נכנס בי מישהו, ועכשיו אני... הכל טוב. כן, אבל רגע, אתה, יש לך... לא, לקחת על השם שלי המשרד. אתה תשלם על הכל? בטוח? אתה כבר לקחת את הביטוח, אתה עכשיו מדבר על הביטוח שלך. תגיד להם מישהו נכנס, לי ייתן להם את הפרטים שלי. סגור. החברה ישלם לי את הכסף? עם הביטוח, הביטוח ישלח אותך להתקין את הרכב. בביטוח יסגור את העניין הזה. ביטוח עם ביטוח, יש לך ביטוח, נכון? כן, לא יודע. שילמת הכל. ביי.